אנחנו נמצאים בהכנת מרכזים של קמפ קיממה 2012. כמו שאתם רואים, זה האוכל שהולך להיות לכם מוגש כל יום על ידי ניטאי, השף הראשי של מרכז שבט. שבט אינקה, כן. יגאל, מרכז שבט. נו, איך קוראים להם? זה אדום. סתם, מאיה. מורן, מרכז שבט. אני לא יכול עכשיו, אני מתכתב. מנקו. אסף, מרכז שבט. קוקון. גיא, מרכז שבט. אני מרכז ליט, מרכז שבט ליט, L-I-T. תזוזו לי מהאור! אלון, מרכז שבט. רגע, אלון מרוכז עם הבשר. שבט אבני. יעל. מרכזת המשרד. מרכזת שבט המשרד! הולך להיות קיץ מדהים!